אני ארשה לעצמי לגנוב מעצמי 20 שניות על בדיחה. חסיד בא לרבי ואמר לו, רבי, אוי ואבוי, הגויים גנבו לנו את 10 הדיברות. אז הרבי אמר לו, תרגע, הם לא הולכים להשתמש בהם. עכשיו, למה אני מספר את זה? כי אני חושב שמה שקרה לנו בישראל זה שהימין שדד את בנק הרעיונות של השמאל, אבל הוא השכיל לא להשתמש בהם, ובזה כוחו. כלומר, אתה מרגיש עם, אבל אתה בעצם הולך בלי. הרוב בישראל מזדהה עם הכיבוש. הוא רוצה להמשיך להיות עם אדונים. הימין אומר לו, אנחנו לא רוצים, אנחנו לא רוצים בכיבוש. אנחנו רוצים שלום, רוצים שתי מדינות לשני עמים. מתי? באחרית הימים. זאת אומרת, למעשה, לקחו את כל הסיסמאות של השמאל, הימין לקח אותם, גנב אותם, וגנב את הדעת של רוב הציבור יחד עם הסיסמאות. מה שאני רוצה לומר הוא שצריך בעצם לעשות דלגיטימציה של הימין. ואת זה צריך לעשות על ידי כך שנחשוף כמה דברים בסיסיים. אם צריכים להגדיר את הציונות בשלוש מילים, אני הייתי לוקח אותם מההמנון שלנו, להיות עם חופשי. עכשיו, מה זה להיות עם חופשי? זה לא להיות עם אדונים. הימין כל הזמן בונה על כך שאנחנו עם אדונים בעצם. ואם הציונות הייתה למטרה מסוימת, היא ליצור עם חופשי, עם חופשי. עכשיו, העם החופשי הזה בארץ ישראל, זה כל מי שחי פה בישראל. הם בצרפת, שום צרפתי לא יעלה על דעתו להגיד, האם אתה גלי או אתה לא גלי. בצרפת, אם אתה יהודי, נוצרי, מוסלמי או אתאיסט, ואתה אזרח צרפת, אתה צרפתי. אני חושב שהגיע הזמן לעשות את ההסברה הזאת גם אצלנו, להגיד, אנחנו יש בינינו רבים אתאיסטים, אני אתאיסט. מבחינת הדת, אני לא יהודי. אני אתאיסט, מבחינת דתי. יש רבים כמוני בארץ הזאת. אני ציוני כי אני רוצה להיות בן לעם חופשי, ואני רוצה שילדיי ונכדיי יגדלו כאנשים בעם חופשי. זאת אומרת, לא בעם כובש, לא בעם אדונים. אנחנו צריכים להסביר שלמעשה הימין בנה אותנו כעם אדונים ובגד בציונות במובן הזה. יש בארץ הזאת מגזרים שלמים שהאינטרס שלהם הוא בעצם להצביע הפוך ממה שהם מצביעים. רק אנחנו צריכים איכשהו להגיע להעברה הזאת. ואני חושב שהמגזרים האלה הם חותכים דרך קבוצות אתניות, דרך כל מיני גבולות אחרים. יש הרבה שיתוף ועניין בין יהודים וערבים בעניין הזה. בקיצור, אני שותף לאלה שחושבים שצריך לשבור את כל המסגרות ובעצם להקים שמאל ישראלי. כלומר, יהודי, ערבי, שבו יהיו אתאיסטים, נוצרים, מוסלמים ויהודים.